Vayedaber Moshe el Rashei Hamatot, Livnei Yisrael Lemor, Zeh Hadavar Asher Tziva Adonai, Ish Ki Dor Neder Ladonai. O Hishava Shavuah, Lesor Isar, Anafsho Lo. Yachel divaro, kechol hayotze mi piv yaaseh, v'isha ki tidor neder ladonai, v'esra isar, beveit aviha bin ureha, v'shama aviha et nidra, v'esara asher asra al nafshah, והחריש לאביה, וקמו כל נדריה, וכל איסר אשר אסרה על נפשה יקום. ואם היני אביה אותה, ביום שמעו כל נדריה, ואסריה אשר אסרה על נפשה לא יקום. ואדוני יסלח לה, כי הני אביה אותה. ואם היו תהיה לאיש, ונדריה עליה, מבטא שפתיה, אשר אסרה על נפשה. ושמע אישה ביום שמעו, והחריש לה, וקמו נדריה, ואסריה, אשר אסרה על נפשה יקומו. ואם ביום שמע אישה, יני אותה, והפר את נדרה, אשר עליה, ואת מבטא שפתיה, אשר אסרה על נפשה, ואדוני יסלח לה. ונדר אלמנה, וגרושה כל אשר אסרה על נפשה, יקום עליה. ואם בית אישה נדרה, או אסרה איסר על נפשה בשבועה. ושמע האישה, והחריש לה, לא הניה אותה. וקמו כל נדריה, וכל איסר אשר אסרה על נפשה יקום. ואם הפר, יפר אותם אישה, ביום שמעו, כל מוצא שפתיה לנדריה, ולאיסר נפשה לא יקום, אישה הפרם, ואדוני יסלח לה. כל נדר וכל שבועת איסר לענות נפש, אישה יקימנו ואישה יפרנו, ואם חחרש, יחריש לה אישה מיום אל יום, והקים את כל נדריך, או את כל אסריך אשר עליך, הקים אותם כי חחרוש לב ביום שמו, ואם חפר יפר אותם אחרי שמו, ונשא את עוונה. אלה החוקים אשר ציווה אדוני את משה בין איש לאשתו, בין אב לביתו, בין אורך בית אביך. וידבר אדוני אל משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל מעת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. וידבר משה אל העם לאמור, היכל צאו מאיתכם אנשים לצבא,
Vayu ala midyan, la tek nikmat Adonai b'midyan. Elef lamateh, elef lamateh, lechol matod Yisrael, tishlechu latzavah. Vayimashu me'alfei Yisrael, elef lamateh, 12,000 chalutzei tzavah. Vayishlach otam Moshe, elef lamateh, latzavah. Otam, et Pinchas ben Elazar ha-Kohen la-Tzavaham, uchlei ha-Kodesh ve-Chatzotrot ha-Truah bi-Adom. Vayitbu al Midyan kasher tziva Adonai et Moshe vi-Hargu kol zachar. Vied Malchei Midyan hargu al-Chalehem et Evi v'et Rekem ואת צור ואת חור ואת רבע חמשת מלכי מדיין ואת בלעם בן באור הרגו בחרב וישבו בני ישראל נשי מדיין ואת דפם ואת כל בהמתם ואת כל מקניהם ואת כל חילם בזזו ואת כל עריהם במושבותם ואת כל תירותם שרפו באש. ויקחו את כל השלל ואת כל המלכות באדם ובבהמה. ויביאו אל משה ואל אלעזר הכהן ולדעת בני ישראל את השבי ואת המלכות ואת השלל ואת השלל אל המחנה, אל ערבות מואב אשר ירדן יריחו. ויצאו משה ואלעזר הכהן וכל נשיאי העדה לקראתם אל מחוץ למחנה, ויקצוף משה הפקודי החיל, שרי האלפים ושרי המאות הבאים מצווה מלחמה. ויאמר אליהם משה, החיתם כל נקבה, הן הנה היו לבני ישראל בדבר בלעם, למסור מעל ברנאי על דבר פאור, ותהי המגפה בעדת אדוני. ועתה הרגו כל זכר בטף, וכל אישה יודעת איש, למשכב זכר הרוגו, וכל הטף בנשים, אשר לא ידעו משכב זכר, החיו לכם. ואתם חנו מחוץ למחנה שבעת ימים, כל הורג נפש וכל נוגע בחלל תרחטו ביום השלישי וביום השביעי אתם ושביכם. וכל בגר וכל כלי אור וכל מעשה עזים וכל כלי עץ תתחתהו. ויאמר אלעזר הכהן אל אנשי הצבא הבאים למלחמה, זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני את משה. אך את הזהב ואת הכסף, את הנחושת, את הברזל, את הבדיל ואת האופרת, כל דבר אשר יבוא באש, תעבירו באש ותהר, אך במי נידה יתחתה, וכל אשר לא יבוא באש תעבירו במים. וכיבסתם בגדיכם ביום השביעי ותרתם, ואחר תבואו אל המחנה. ויאמר אדוני אל משה לאמור,
את ראש מלכוח השבי באדם ובבהמה, אתה ולעזר הכהן וראשי אבות העדה, וחצית את המלכוח בין תופסי המלחמה היוצאים לצבא ובין כל העדה, וערמות המכס לאדוני מת. אנשי המלחמה היוצאים לצבא, אחד נפש מחמש המאות, מן האדם ומן הבקר ומן החמורים ומן הצאן, ממחציתם תיקחו, ונתת לאלעזר הכהן תרומת אדוני, וממחצית בני ישראל תיקח אחד אחוז מן החמישים, מן האדם, מן הבקר, מן החמורים ומן הצאן, מכל הבהמה, ונתת אותם ללווים שומרי משמרת משכן אדוני. ויעש משה ואלעזר הכהן כאשר ציווה אדוני את משה. וממחצית בני ישראל אשר חצה משה מן האנשים הצובעים, ותהי מחצת העדה מן הצאן 300,000 ו-30,000 7,500, ובקר 36,000, וחמורים 30,500, ונפש אדם 16,000. ויקח משה ממחצית בני ישראל את האחוז אחד מן החמישים, מן האדם ומן הבהמה, ויתן אותם ללוויים שומרי משמרת משכן אדוני כאשר ציווה אדוני את משה. ויקרבו אל משה הפקודים אשר לאלפי הצבא, שרי האלפים ושרי המאות, ויאמרו אל משה, עבדיך נעשו את ראש אנשי המלחמה אשר בידינו, ולא נפקד ממנו איש, ונקרב את קורבן אדוני, איש אשר מצא כלי זהב, עץ עדה וצמיד, טבעת עגיל וחומז, לכפר על נפשותינו לפני אדוני. ויקח משה ואלעזר הכהן את הזהב מאיתם, כל כלי מעשה, ויהי כל זהב התרומה אשר הרימו לאדוני 16,750 שקל, מאת שרי האלפים ומאת שרי המאות. אנשי הצבא בזזו איש לו. ויקח משה ואלעזר הכהן את הזהב מאת שרי האלפים והמאות, ויביאו אותו אל אוהל מועד זיכרון לבני ישראל לפני אדוני.